טוב, מוריי ורבותיי, קהל קדוש ונכבד, אנחנו בסייעתא דשמיא יוצאים לדרך. מצילת ישרים בכל הכוח, אנחנו בעיצומו של פרק א'. ואם תעמיק עוד בעניין, בכבוד, מי מזכה אותנו? ואם תעמיק עוד בעניין, תראה, כי העולם, בכבוד, מי מזכה אותנו? פרק א', ואם תעמיק עוד בעניין, תראה. די בהתחלה, די בהתחלה, ואם תעמיק עוד בעניין, תראה, כי העולם נברא, כן. ואם תעמיק עוד בעניין, תראה, כי העולם נברא לשימוש האדם. ובנם אלה הוא עומד בשיקול גדול, כי אם האדם נמשך אחר העולם ומתרחק מבורו, אלה הוא מתקלקל ומקלקל העולם ממנו. ואם הוא שולט בעצמו ונדבק בבורו, הוא משתמש מן העולם, רק להיות לו לסיוע לעבודת הבורו, הוא מתעלה והעולם מתעלה ממנו. כי הנה אלוהי גדול הוא לבריות כולם, להיותם משמשי האדם השלם המקודש וקדושתו יתברך. הוא קניין ושמרו חכמינו זיכרונם לברכה בעניין האור שגנזו הקדוש ברוך הוא לצדיקים וזו לשונה. כיוון שראה האור שגנזו הקדוש ברוך הוא לצדיקים ישמח. נאמר, רוצה לקים לשמח. יפה מאוד. אז זה באמת מאוד מאוד חשוב, הנקודה הזאת. מחילה, יש פה בראשית, צריך להביא את זה. בראשיס, בראשיס, בכבוד. מוריי ורבותיי, יש פה דבר מאוד מאוד מעניין. הרי באיזה יום ברו את האור? נכון? באיזה יום האור נברא? האור ביום הראשון. לכאורה, האור נברא מה? נכון? כמו שאתה אמרת, מה? כן. הנה, עכשיו שימו לב. ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור, וירא אלוקים את האור, כי טוב יבדל אלוהים בין האור ובין החושך. כן? ומה כתוב פה? וירא אלוהים את האור כי טוב. הרי מתי תלו את המאורות? רק לכאורה ביום הרביעי. אומר רש"י, אף בזה אנו צריכים לדברי אגדה. ראו שאינו כדאי להשתמש בו רשעים והבדלו לצדיקים לעתיד לבוא. מה הכוונה של הדבר הזה שהוא שמע אותו לצדיקים לעתיד לעתיד לבוא? כן? אז גם ביום הרביעי גם מדברים על הדבר הזה. אופה, שנייה. להבדיל בין האור ובין הלילה. מי שנגנז האור הראשון, אבל בשבעת ימים בראשית שימשו האור, כן? להבדיל בין האור ובין החושך. כן? אז אופה. לא הולך, אנחנו לא מוצאים את זה פה. זה מוזג, כאילו אם אין אור, אין חושך, אם אין חושך, אין אור. תראו, צריך לדעת, מוריי ורבותיי, אני לא מוצא את זה, לא נורא, נגיד תורה שבעל פה, רציתי ממש לקרוא את זה, אבל לא נורא, שצריך לדעת שבכלל ספר בראשית הוא, בכלל, כל מעשה בראשית זה סתרי תורה, אבל, ולמרות
אנחנו, יש שיטות שאומרות שכל יום היה 1,000 שנה, ואז זה עושה שלום בין המדע, שאומרים שיש פה דברים שניבו לפני 1,000 שנים, וכולי, זה מסדר הרבה בעיות. אבל בסופו של דבר, היה עניין לתורה לתת לנו מסר שהכל קרה תוך שבוע. יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, כן? זאת אומרת, הפשט יש לו גם מסר מאוד חשוב. יש פה בעל הבית, ברת העולם, בשישה ימים, ואת ה, את ה, אין, אין תחליף לרושם ראשוני. בסופו של דבר, מה שהגננת סיפרה לנו, זה תואם את מה שכתוב בפשט התורה. לפני שאתה מתחיל להגיד, רגע, אבל תראו את המאורות, ריום, זה 24 שעות, כל השאלות האלה בגן לא שואלים. ולמה התורה רצה לתת רושם ראשוני כזה? כי חשוב מאוד לתורה, חשוב מאוד לקדוש ברוך הוא להגיד שכמו שאתה יודע מה זה שבוע, אמר הקדוש ברוך הוא, תשמע, בום, ויומר ואי, ויומר ואי. אחרי זה אתה תגיע לשלב יותר בוגר, אתה תבין שיש פה דברים עמוקים יותר, שבכלל מה זה כל כך משנה, איך זה נברא, כל עוד שאדם לא היה קיים, אז אין שום משמעות לעניין הזה. כל עוד שאין אין אדם, אין יצירה אנושית, שזה רק ביום שישי, אז זה לא משנה אם זה היה יום אחד, או 1,000 שנים, או 10,000 שנה, או היה בורא עולמות ומחריבן. אבל יש ערך למסר הראשוני שניתן. על כל פעמים, אני לא חייבנו את הדבר הזה רק כדי להגיד, שהאור הזה שדיברנו עליו, זה האור שגנזו הקדוש ברוך הוא לצדיקים. ופה הרב בספר שלו מסביר, וראית, זה, אני לא מוצא, זה לא משנה, אבל שיש סוגריים, כתוב לעתיד לבוא. אז יש בגרסות, חלק מהגרסות של רש"י, לעתיד לבוא, הוא נמצא בסוגריים. וזה אור שהקדוש ברוך הוא ברא אותו בעצם לצדיקים. זו מה זאת אומרת, זאת המהות הרוחנית שנמצאת במציאות. ושבעצם זה הדבר הראשון שנברא, והיום אלוקים יהיה אור, זאת אומרת חייב שיהיה פה מהות רוחנית, שיהיה משהו מעבר לעולם הגשמי, וכל זה משלים בעצם את כל הלימוד בפרק הזה, שאנחנו אמרנו שמה התכלית של האדם? להתענג על השם וליהנות מזיו, שכינתו. אז אנחנו אמרנו שהמקום הזה הוא העולם הבא, אבל אנחנו אמרנו שיש אפשרות לקנות חלק מהאור הזה כבר בעולם הזה. ראיתי עוד היום, שאמרו שהציודה מאוד היה מהיר ואומר שזה, זה עולם שהוא בא, זה מציאות עתידית, אבל אפשר באמת ליהנות ממנה כבר בעולם שלנו. זה האפשרות להסתכל על העולם במבט מעמיק יותר. אז גם הרב, בפירוש שלו על בראשית, כשהוא מדבר על האור שגנזו כשבוכו לצדיקים, הוא גנז אותו. הכוונה שאם מי שמשקיע ומי שלא נתפס בחיצוניות של העולם ומתחבר למהות הפנימית של המציאות, אז הוא יכול להתחבר לאור ה... לאור המיוחד הזה. אז אומרת, תדע לך שבאמת העולם הזה נברא לשימוש האדם. אדם יכול לידי העולם להגיע להתעלות הכי גדולה שיכולה להיות. הוא יכול חס וחלילה לרדת ולהוריד איתו את כל העולם כולו. והמטרה שלנו זה להשתמש בעולם כדי להתעלות. אבל שימו לב, יש פה מסר שונה. אנחנו בדרך כלל מרגישים שהעולם בא להילחם בנו. לא, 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 לא. העולם בא להוציא מהכוח אל הפועל את הכוחות שלנו. כמו שהסברנו על ניסיון, בלכות תשובה לרמב״ם. שלמה, אדם מגיע לו ניסיון, אומר, יאללה, למה בא לי הניסיון הזה? ניסיון מלשון נס, מלשון דגל, מלשון התעלות. כל ניסיון שמגיע אלינו, זאת הזדמנות להתעלות. ולכן לא לראות את הניסיונות שמגיעים אלינו כאיזשהו בדיעבד. טוב, יאללה, טעות בכתובת, סידרו לנו ניסיון. כל הגישה הנפשית שלנו משתנה. כשאתה בא מול קושי ואתה אומר, וואלה, יש פה הזדמנות. לעלות עוד קומה, אתה מגיע ממקום אחר. עכשיו, אתה מגיע לקושי, כשאתה מגיע כמו לגיבוש לסיירת, אתה יודע שהולך להיות קשה, יהיה זכיביות, יהיה שקי חול, אבל אתה יודע שזה יוצא ממך משהו. אותו דבר, כשאתה מגיע להתמודדות מול יצר, אתה מגיע מול קושי, אתה יכול להגיד, איזה בעשה, לא בא לי. איזה, או שאתה יכול להגיד, או, ברוך הבא, לקבל את הניסיון משתי הידיים. אנחנו לא מבקשים ניסיון, אתם מגיעים לבד. כל השאלה זה מה היחס הנפשי שאנחנו בונים כלפי הניסיונות. ובעניין אבני המקום, בכבוד, מי מזכה אותנו? ישורון, בכבוד, בעניין אבני המקום. בעניין אבני המקום שלקח יעקב ושם הרשותיו, אמרו, אמר רבי יצחק מלמד שמתקרצו כולנו במקום אחד, הייתה כל אחת אומרת עליי, אני צריך לרשו, והנה על העיקר הזה יראו לי זכרונם ברוכה מדרש קורית, שאני אומר לשונה, ואת מעשי האלוהים, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון, הקלו ואת זירו, ואת זירו על כל ענייני גן עדן, ואמר לו, ואין מעשי כוונאים משובחים, אז זה מאוד מעניין הדבר הזה. כל האבנים, אתם זוכרים את המדרש הזה? המדרש הנפלא. כל האבנים רבות, על מי יניח הצדיק ראשו? אני לא מעשה על המדרש הזה. ובסוף, כשמורים, אתם כל כך רוצים כולם, יאללה, נאחד את כולם, וכולם יפכו להיות הקרית של יעקב אבינו. מה המדרש הזה בא לבטא? מה המדרש הזה בא לבטא?
מה זה הסיפור הזה? שאבנים רבות. כשבלאדם צדיק, אפילו המציאות כאילו... זאת אומרת... לא רק ש... מעניין, זאת אומרת, אדם צדיק אפילו המציאות כפופה לו. אני אומר יותר מזה, אדם צדיק, הוא נותן תכלית אפילו לדומם. איזה... יש לנו בחי, צומח, דומם, כן, דומם, צומח, חי מדבר. דומם לכאורה זה מדרגה הכי הכי חיי, חסרת חיות. אפילו את עולם הדומם, הצדיק, נותן לחיות. כי אם יש פה אדם צדיק, אם יש פה יעקב אבינו, אם יש פה כל אחד ואחד מאיתנו, אם רבי יואב שליטא יושב ליד השולחן ולא מלא בצדת ישרים, אז אם אין לנו עיניים מספיק טובות לראות, היינו רואים את השולחן פה רוקד. רוקד, השולחן זז. למה? כי פתאום לשולחן יש מה? יש תכלית בבריאה שלו. כל בריאתו של השולחן רק הייתה כדי שיבוא יואב שליטה וישב וידמן בצדת ישרים על השולחן. פתאום השולחן הזה שיכול להיות באותה מידה, לא יודע מה, שולחן פינפונג, שזה גם טוב כדי ככה להחליף כוחות, אבל ודאי שמדרגה שלמה יותר זה האפשרות להיות, לשמש תמיד רחם כמו יואב, זכות, יואב, וכמובן כל היושבים פה, זה היה כדוגמה רצינית. אבל להבין עד כמה, בסופו של דבר, האדם הרוחני הוא נותן תכלית לבריאה כולה, אפילו לרמת הדומם. וכמובן, הקדוש ברוך הוא מביא את האדם הראשון, ואומר, תשמע, כל זה עשיתי מה בשבילך, רק אל תקלקל. כן, העולם שלנו הוא עולם נפלא. אם רק נדע ונשכיל להשתמש בו, להוציא מהכוח אל הפועל את הצד הנשמתי שבנו. כללו של דבר, בכבוד, האדם לא נברא, רבי ישראל שליטה. כללו של דבר, האדם לא נברא בעבור מצבו בעולם הזה, אלא בעבור מצבו בעולם הבא. אלא שמצבו בעולם הזה הוא אמצעי למצבו בעולם הבא שהוא תכליתו. על כן נמצא מאמרי זכרנו זכרונו לברכה, רבים כולם מסימן אחד, מדמים בעולם הזה למקום, בזמן ההכנה בעולם הבא, למקום המנוחה, ואכילת המנוחה הנבואה. והוא מה שאמרו, העולם הזה נמול לפרוזדו, כמו שאמרו זכרונו לברכה, אמרו לעשותם ומוכן לקבל זכרם. מי שטרח ביום שבת, יאכל בשבת. מי שלא טרח ביום שבת, מיכל לקבל בשבת. העולם הזה נמול להלבשה, והעולם הבא לים וכו'. זאת אומרת, זה מאוד חשוב. לפי המטרות המלחמה תיגזר כל המלחמה, נכון? אם מטרת המלחמה להחזיר החטופים, אז ייקחו כל מיני החלטות שקשורים לזה. אם מטרת המלחמה להחזיר תושבי הצפון לבתיהם, כל מיני החלטות יילקחו אחרי שאתה מבין מה המטרה. המטרה היא משנה את כל העסק. אם המטרה זה לשדרג את הבית ואת הרכב ולהרוויח עוד כסף ועוד כסף, אז אדם יהיה מוכן לעבוד עוד שעות ועוד שעות, לא יהיה לו זמן לא לתורה ולא לילדים ולא משפחה, כי מה התכלית? התכלית לעשות כסף. אבל אם התכלית היא להוציא מהכוח אל הפועל את הצד הרוחני שבי, אז שאתה בוחר עבודה אתה אומר, רגע, האם זה יאפשר לי זמן ללמוד תורה? רגע, מה הסביבה הרוחנית של העבודה הזאת? אני אוכל, אני אשפיע שם או שאני אהיה מושפע? מה, איך זה ישפיע על כל בניית החיים שלי? אז כל הזמן צריך לעמוד לנו מול הראש, מה התכלית, מה האירוע, מה המשימה, ואומר, תדע לך שאת התכלית אנחנו מקבלים רק אחרי מאמץ, כן? עכשיו, שוב, אפשר להסביר פה עולם הבא, באמת עולם שיבוא, ואפשר גם להבין עולם רוחני. זאת אומרת, כל הבלגן, כל העולם החומרי, בסופו של דבר הוא בשביל מה? הוא בשביל, כמו שאמרנו, שיואב פה יישב וילמד מסיעת ישרים, או שכל אחד ואחד מאיתנו יעשה מעשים טובים, יוציא את הצד הנשמתי שלו מהכוח אל הפועל. ואל לנו לקחת את העולם הגשמי כתכלית. הוא משלם במזומן, בסדר? זה שהוא משלם במזומן זה לא אומר שהוא התכלית. ודאי, הנאה גשמית, אתה אוכל אותה, אתה באותו רגע מרגיש. ודבקות רוחנית לפעמים זה לוקח יותר זמן. לכן היום ומחר אני לא רק רוצה לפרש את זה כעולם הבא, כי אנחנו אמרנו זה מאוד קשה לדבר כל העולם מי העולם הבא. אבל אני אומר רק גם עולם הבא בעולם, אז זה רק צריך לדעת שכדי לזכות בדבקות רוחנית, בעולם הזה צריכים להיות מוכנים לעבור איזושהי תקופה של קושי, לוותר על הדברים ולוותר על השיעבוד שלנו לעולם החומר, ולראות את העולם החומרי רק כהכנה לעולם הרוחני. וכמו שכל אחד מבין, שאם אתה רוצה לשבת בשבת סביב שולחן ערוך במטעמים, אתה חייב לעבוד ולהתאמץ בערב שבת. אותו דבר, אם אתה רוצה ליהנות מעולם רוחני, אתה חייב לעשות ויתורים מסוימים על העולם הגשמי, לטרוח בערב שבת ואז לזכות בשכר. כמובן, אני קורא לכם פה בשם הרב ציודה. הרב ציודה היה מדגיש שכוונת הביטוי עולם הבא אינו בהכרח אחרי המוות, אלא קרבת אלוקים ומתיקות.
הדבקות, ובמתיקות הדבקות בו עוד בחיים. כן? אז זה הכוונה, עולמך תראה בחייך, שיהיו מברכים אחד את השני החכמים, הכוונה שתזכה לדבקות רוחנית כבר בעולם הזה. מעניין, נוסיף פה עוד תוספת מעניינת של הרב קוק באורות הקודש. היינו חושבים שההשפעת העולם הבא לעולם הזה היא נוגעת רק לאיזה עניינים? רק לעניינים רוחניים. מתי אני באורות? רק כשאני לומד תורה, רק כשאני מתפלל, רק כשאני עושה מצוות. אומר הרב קוק, כן, שהשפעת העולם הזה נוגעת לכל תחומי החיים ולאו דווקא לעולם הרוחני. למה? ככה נשמע טוב את הדברים. לפי אותו הערך שאור עולם הבא זורח בעולם הזה, באיש היחידי ובכללות העולם ובמציאות בכללותה, הכל מתעלה, מרומם הוא את כל ערכי החיים כולם, מאיר הוא בספרות ובשירה, בחיי החברה והמדינה, באישיות היחידה ובמשפחה, בממלכה ובמשטריה, בעולם היופי והגבורה, באהבה ובסידור הצרכים כולם, לכל צעיפיהם הקטנים עם הגדולים. הוא אומר, תדע לך, אם אנשים ישכילו לחיות את החיים שלהם על פי תורה, זה לא רק שהם ילמדו תורה הם יהיו באורות, אלא כל החיים, אפילו החיים החומריים, יקבלו גוון של שלמות. הרי מה קורה? זה הרב שרקי אומר את זה. ש... הרי, טוב, נראה את זה עוד רגע, עוד רגע. הרי מה אנחנו אמרנו? שהשלמות היחידה, מה זה? זה השלמות הרוחנית. ושרק הדבקות בהשם זה השלמות הרוחנית. אומר הרב שרקי, מה? אבל כשאתה אוכל שניצל, זה לא דבקות, זה לא שלמות. אז הוא הסביר שכשאני אוכל המבורגר, נכון שאני מרגיש תחושה של שלמות, אבל מה אני מרגיש אחרי זה? תחושה של כבדות, ריקנות. למה? כי באיזשהו מקום, השניצל קצת אונס אותי, כן? אתה שוכל איזה שווארמה, אתה יורד על שווארמה, אז זה מאוד טעים לך, אבל בסופו של דבר אתה קפצת ראש לתוך השווארמה. זאת אומרת, באיזשהו מקום, השווארמה היא כל כך טעימה, שהרגשת שהשווארמה היא תכלית הכל. ואז באיזשהו מקום, כן, יש פה איזשהו משהו שמשתלט עליי. מה שאין כן בדבקות רוחנית. למה זה לא ככה בדבקות רוחנית? למה זה לא, זה, זה, זה לא, זה לא ככה בדבקות רוחנית? אפילו אם מישהו אפילו מלמד אותך משהו. מלמד אותך תרגיל מתמטיקה, אז הוא מוזר לך מאוד. מצד שני, אתה זקוק לו. אתה לא יכול בלעדיו. זה משהו שבא אליך מבחוץ ונותן לך ואתה נמצא מקבל. הוא אומר, זה בכל העולם ככה, אומר הרב שרקי, מה שאין כן בעולם הרוחני. למה בעולם הרוחני זה לא ככה? כי העולם הרוחני זה באמת העולם הפנימי שלנו. כשאתה נדבק בעולם רוחני, ולכן תשובה זה לשוב לעצמנו, לשוב לעצמיותנו, אתה מגלה את מי שאתה באמת. וכיוון שאתה מגלה את מי שאתה באמת, אז אתה לא מרגיש איזשהו משהו חסר, אתה מרגיש משהו שלם. הרב מניטו, הרב אשכנזי, היה אומר את הדבר הבא, הוא היה אומר שכשמגיעים למציאות של חתונה, בקדושה, חופה, הוא אומר, יש אווירה של שלמות באוויר. למה יש אווירה של שלמות באוויר? כי בעצם, איש ואישה האלה שמתחתנים, יש פה חיבור שלם של נשמה שמתחברת ושל הופעה של נשמה בגוף. כן? יש פה בעצם שתי הדברים. אין, יש פה איזשהו מקום של שלמות שלמה בין הופעת הנשמה לבין הופעות הגוף, בלי שאחד ידחוק את השני, כי באמת שתי ה... כן? האיש ואישה האלה שנפגשים פה, זה באמת נשמה אחת שהתחלקה לפני בריאתם לשתי גופים שונים. אבל החיבור הזה הוא בעצם חוזר לאיזשהו משהו שלם. לכן גם כשאנחנו נדבקים בעולם רוחני, אנחנו חוזרים להידבק בנקודה הפנימית שלנו. ולכן אין לך עונג יותר גדול מזה, כי זה לא משהו שרק משתלט עליך ואחרי זה אתה מרגיש ריקני, אלא זה משהו שמגלה לך מי אתה, מה? מי אתה באמת? אלא שמצבו בעולם הזה בכבוד, זה ראינו. והיא תראה באמת שכבר רבי יונתן שליטה, ותראה באמת שכבר לא יוכל שום בעל שכל להאמין. שמתחיל את ריאת האדם או למצבו בעולם הזה. כי מה עם חיי האדם בעולם הזה? או מי הוא שישמח לשלם ממש בעולם הזה? אם יש נותר בהם 70 שנה, ואם בגבורתו 80 שנה.
ולאהבה עמל והבן, וכמה מיני צער וחלאים וחורבים ותלדות, ואחר כל זאת המוות. אחד מיני אלף לא ימצא שירבה העולם לו, הנאות ושלווה אמיתית. וגם הוא, אילו יגיע במאה שנה, כבר עבר ויבטל מן העולם. ולא עוד, אלא שאם תכלית בריאת האדם היה לצורך העולם הזה, לא היה צריך מפני זה שינפח בו נשמה כל כך חשובה ועליונה, שתהיה גדולה יותר מן המלאכים עצמם. כל שכן, שאינה מוצא שום נחת בוח בכל הנוגע זה העולם, גרומה שלימדנו, זכרונם לברכה במדרש קהלת, וזו לשונה. וגם הנפש לא תמלא. משל, למה הדבר, משל למה הדבר דומה? לעירוני שנשא בת מלך. אם יביא לה כל מה שבעולם, אינם חשובים לה כלום. שהיא בת מלך, ככה נפש, אילו הבאת לה כל מדעני עולם, אינה כלום לה. למה? שהיא מין העליונים. וכן אמרו רבותינו זכרונם לברכה. על כורך אתה נוצר ועל כורך אתה נולד. כי אין הנשמה אוהבת העולם הזה כלל, אלא אדרבה, מואסת בו. אם כן, ודאי לא היה בורא עולם נתברך מיד לתכלית שהוא נגד חוקה ונמאס ממנה. אלא בריאתו של אדם למצבו בעולם העולם הבא היא, ועל כן נתנה בו. נתנה בו נשמה זו. כי לה ראוי לעבוד ובה יוכל האדם לקבל השכר במקומו וזמנו. שלא יהיה הדבר נמאס אל נשמתו העולם הזה. אלא אדרבה, נאה ונחמד ממנה. וזה פשוט. יש פה באמת נקודה מאוד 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 חשובה, שבעצם בלי החיבור הרוחני, איזה זכות, בלי החיבור הרוחני, אז מה התכלית של העולם? ובאמת אי אפשר גם להתמודד עם כל הקשיים בלי המהות. אפילו נראה את היהודיה הצדקת הזאת, הרבנית אטינגר, כן? שמי שלא שמע את ההספד שלה או לא קרא אותו שווה לקרוא, זה חיזוק אמוני מאוד מאוד חזק. שבאמת בעלה תמיד חכם נהרג לפני 5 שנים ועכשיו הבן שלה בלבנון, ומה היא אומרת לקדוש ברוך הוא? תודה רבה, רק דבר אחד, תודה רבה ברוך הוא עולם על מה שנתת לי. מה זאת אומרת? שאם אתה לא חי את הערך, אז הוא מדבר פה על זה שלכל אדם בחיים יש קשיים, יש מחלות, יש חולאים, מכאובים, טרדות. כאילו אם אתה אומר שתכלית כל העולם הזה זה העולם הזה, אז נכון, יש אנשים שמאוד טוב להם, אבל לכל אדם בעולם יש קשיים, קשיים אישיים, קשיים נפשיים, קשיים גשמיים, קשיי פרנסה, קשיי בריאות, כל אחד מתמודד. אז אם התכלית של הכל זה רק חיי הגוף, אז בשביל מה כל כך להתאמץ? בעצם בעולם שנחמד, יש בו קטעים מאוד נעימים, אבל יש בו הרבה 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 מאוד קטעים שמה? שהם קשים. מי שמחובר למהות, גם כשהוא נתקל בקושי, הוא יכול להפוך את זה למנוף לצמיחה ולדבקות. ובאמת, כשמגיעים לצמתי משבר מאוד רציניים, פה ניכר ההבדל הגדול בין מי שיש לו אמונה, שהתכלית שלנו היא משהו מעבר למה שאנחנו רואים, לבין מי שרואה את העולם הגשמי כתכלית הכל. גם להתמודדות של אבל בין אנשים שיש להם אמונה, לבין אנשים בלי אמונה, בלי אמונה בהישארות הנפש, מי שלא מאמין בהישארות הנפש, שהוא נפגש עם מוות, זהו. אין פה כאילו, מה עושים? זה הסוף של הכל, זה game over שכזה של ייאוש טוטלי. אבל מי שמאמין שיש תכלית יותר עליונה, ושאת האישיות של האדם, ואת הנשמה של האדם, והנשמה היא נצחית, אז אתה מבין שבן אדם זה לא סך קילו בשר שלו. ויותר מזה, הנשמה שלנו, יש פה את המשל הזה, אני אספר לכם את סיפור הבצל, שפעם סיפרה לנו אמא שלי, שתחיה. היה אדם אחד שראה יהלום, קנה, ואז הלך למוכר יהלומים, הוא אומר, בלונדון, אצלנו אנחנו לא מתעסקים ביהלומים כאלה, אבל זה נראה מאוד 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 יקר, סייל מעבר לים, ושם תלך לעיר הזאת והזאתי, ויגידו לך כמה שווה היהלום הזה, שלא תפסיד, יכול להיות שאתה מצונח עכשיו לכל החיים. מגיע לאותה עיירה, מעבר לים, עם היהלום, תראה, וואו, טורף, אבל תשמע, פה אצלנו לא מדבר אלינו יהלומים, זה שווה הרבה, אבל אצלנו מה שמדבר אצלנו זה בצלים. אצלנו מה שנחשב זה בצלים. ככה זה היה באותו המקום. טוב, אז כמה בצלים זה שווה? טוב, החליפו לו את היהלום הזה במסעית בצלים, התחיל לזכור בבצלים, לאט לאט יהיה לו 10 טון של בצלים, השיר מופלג אומר, הגיע הזמן
לחזור הביתה, שכר עונייה, מילא אותה בבצלים, ומי שלא הריח פעם בצל מסריח, עדיף להימנע. אבל עם הזמן, מתוך כדי הנסיעה, חזרה לבית, הבצלים התחילו לעלות עובש, אבל הוא היה מבסוט, הוא לא שם לב, כי מהמקום שמנו הגיע שם, כולם החזיקו בו הכי עשיר שיכול להיות, עם כעשר צון בצד שהיו. הוא מגיע חזרה לעיר שלו, וכבר בעיר הנמל אנשים מתחילים להתרחק ממנו. הוא אומר לו, אוף, זה מסריח, מה, הוא מסריח, אנחנו לא יכולים יותר. הוא אומר לו, תקשיב, אנחנו לא, לא יודע מה, מה הבאת פה, אבל זה, אתה לא יכול להיות איתנו פה, אתה, או שתסתלק את הדברים האלה פה, אתה לא יכול להיכנס יותר. סיפרה לי אמא שלנו, אמא של אשתי חיה, שמצא לבצלים הזה, שמשל את העולם שלנו. בן אדם מגיע לעולם שלנו, כן, עם נשמה, שאומרים לו, תשמע, רגע, תגיד איזה אייפון יש לך, על מה אתה מדבר? אצלנו לא מדברים פה במצוות, בדפי גמרא, דבר איתי באייפון, דבר איתי ברכב, זה טסלה, זה לא טסלה, והכל. ואז הבן אדם בעולם הזה משקיע, משקיע ואוגר המון, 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 המון כסף, מיליונים. האדם יולך לבית עולמו, חוזר חזרה לביתו, חוזר את הנשמה למקור מחצבתה, והוא מגיע, והוא בטוח שעכשיו מלאכי גן עדן יכניס אותו ראשון, למה יש לו וילה עם בריכה, עם בריכה מחוממת ומקורה, ויחד ליד זה גם עם מנגל, גם חשמלי וגם על גחלים, אלא שרוצים גם להרגיש את הגחלים, ויחד עם זה, כן, מעשנה עם צ'יפסים, עם ממש מלא צ'יפס והכל. הוא מגיע ככה, מנופח כולו לכניסה אחרי המוות, אומר, חבר'ה, כמו שהוא היה הולך ברחוב וכולם אומרים, אופס, עליי איזה בריכה, שיחק אותה. חוזר לקור מחצבתו, גיל 120, אומר, נו, אתם רואים, ראיתם? הבן אדם, אני הגעתי פה בלי כלום, תראו, יצאתי, מה זה? וילה, בריכה. אומרים לו, אוף, זה מסריח פה, פה זה לא משחק, פה אנחנו, משהו אחר פה משחק. פה משחק חסד, התנדבות, תורה, יראת שמיים, תפילה. זאת אומרת, וזה מה שאומר פה הרמח"ל, לא ייתכן שתכלית כל העולם שלנו יהיה מה? בצלים. אנחנו רוצים מה? יהלומים, הכוונה תורה ומצוות. למשל, שוב לעירוני שנסע בת מלאכים, הוא מה זה משקיע ומביא לה דברים, וכל מה שהביאה לו, היא לא מוצאה, למה? כי היא בת מלך. כי בת מלך, הנשמה שלנו, הרבה פעמים אנחנו לא מבינים למה אנחנו עצובים. ואז אנחנו אומרים, טוב, בואו נקנה חבילת שוקולד. ואחרי זה בן אדם מרגיש שהוא לא מספיק, מממש את עצמו, אז הוא אומר, טוב, בואו נרוויח עוד כסף. ובואו מגדיל עוד את הבית ונשדרי גם את הטלפון. בסופו של דבר, מה הוא? הוא עדיין לא שמח. והוא לא מבין למה, למה? כי יש לו נשמה שהיא מן העליונים. ועד שלא תביא לה מזון שמתאים לכלי עיכול שלה, מתאים לתכלית שלה, זה לא עושה לה את זה. למה? לפי שהיא מן העליונים. הרב, למה יש אנשים שטוב להם והם לא מכך דתיים? לא שומרים מצוות בכלל. שומרים מצוות ולא נראה שהנפש להם חסר. אבל זה צדיק שלנו. לא, למה? תשובה. אפשר להיכנס לחשבון. לא, לא. תשובה. קודם כל השאלה היא מצוינת. יש אנשים, קודם כל אנחנו לא יודעים, יכול להיות שבאמת הם עושים הרבה מעשי צדקות. אבל. יש גם לדעת שיש מציאות שהאדם כל כך רדום שהוא לא מרגיש. כנס לכן הניתוח, אתה תראה שפותחים לבן אדם את הבטן, הוא לא צועק, למה? רדום. רדום. ולפעמים הנשמה שלנו היא כל כך רדומה, כל כך רדומה, שוואלה, לא מדבר אלינו. היה אומר מרן הרב אברהם שפירא, זכר צדיק וקדוש לברכה, הרב הראשי לישראל, ראש ישיבת מרכז הרב, הרב ראשי ישראל לשעבר, נפטר לפני כ-15 שנה, משהו כזה, או קצת יותר, אולי 17 שנה אני חושב, על כל פנים, 16-17, לא משנה, כן, משהו כזה, לא, 19 כבר לדעתי, לא משנה, בקיצור, כמה שנים שלא יהיה, אז לפעמים תלמידים בשיעור א' היה להם קשה, אז הוא היה אומר שתלמיד בשיעור א' זה כמו בצל, כל קליפה שמקלפים, יורדים דמעות, נכון? אתה מקלף בצל, יורדים דמעות. אז הוא היה אומר, בחור בשיעור א' זה כמו בצל. כל קליפה שמקלפים יורדים דמעות. למה יורדים דמעות? אם זה הכי טוב לנו בעולם. כי ברגע הראשון, כיוון שאנחנו כל כך לוקחים את העולם הזה ברצינות, ואנחנו המון המון משקיעים בענייני העולם הזה,
אבל כשאתה נדרש להתחיל להשקיע בעולם פנימי, אז לפעמים, התחלה, אתה אומר, מה נפל עליי? זה לא... ואתה בוכה, כי אתה מקלף קליפה, ואתה מתנתק מדברים מסוימים, שפעם יבואו מרכז החיים שלך, ופתאום מרכז החיים שלך הופך להיות אחר. הדבר הזה הוא קשה, הוא בהחלט תהליך קשה, הוא לוקח זמן. לכן מה שהוא אמר, שהיום לעשותם הוא מחר לקבל שכרם, השכר הוא לא מיידי, יצר הרע משלם בה במזומן, באותו הרגע. אבל כמו שזה מגיע מהר, באיזשהו מקום זה גם חולף מהר, אלא אם כן הבן אדם רדום לגמרי, וזה הדבר היחיד שמעורר אותו, זה עולם החומר. אבל ברגע שהאדם מתחיל להתבונן פנימה... נכון, לצערנו, למה? כי הם רדומים, זה בדיוק העולם. אם זה לא היה ככה, לא הייתה לנו בחירה חופשית. אבל מי שזכה, מי שטעם יין הונגרי, אי אפשר להביא לו יין אחר. מי שזכה לטעום מה זה דבקות רוחנית, מי שזכה לדבקות רוחנית כמו שצריך, כן, כנראה שהוא לא באמת יתחבר במקומות הנכונים, או שאולי התפיסות שלו לא נכונות, או שבאמת יצר עשה עליו עבודה קשה, כי כמו שאנחנו אמרנו, בסופו של דבר, יצר הרע משלם במזומן, ולכן לפעמים האדם מעדיף להיכנס לחובות, אבל העיקר שיש לו מזומן בכיס, מאשר לעשות ארוכה, ההשקעה ארוכה, ארכת טווח, שלוקח יותר זמן להיכנס, למרות שהענה היא גדולה יותר. יש מציאות שצדיק ורע לו ברשום יותר. כן. זה לא לפי מה שאתה מדבר, אני אומר, בסופו של דבר, תורה, אם ניגשים אליה בצורה הנכונה, האדם צריך להיות שמח בה. ואם בן אדם מחובר, אם בן אדם מחובר לתורה, אם בן אדם מחובר לתורה והוא לא שמח, יש פה כנראה בעיות בחיבור שלו לתורה. התורה היא דבר משמח, זה לא אומר שעכשיו, אם קשה לי אני לא יעשה. בסופו של דבר, חיים על פי תורה זה החיים הכי טובים שיש. מי ששומר על תורה, מי ששומר על דיני טהרה, מי ששומר שבת, זה המתכון לחיים המאושרים. אני אגיד כמה מאושרים. ההבדל הוא שזה לא שאם יהיה לך, מה שהרב מתכוון להגיד, זה לא שאם תשמור את המצוות וזה, אז זה לא שלא יהיה לך תאונות ולא יקרה לך שום דבר על הבית שלך ולא תפסיד כסף, אלא פשוט מבחינה פנימית. זה ייתן לך אושר. עכשיו, יכול לקרות לך נזקים. או, בדיוק. גם אם היית שומע מצוות וגם אם לא היית שומע מצוות, הנזקים היו קוראים לך. או. השאלה איזה כלים אתה לוקח להתמודד איתם? עושה לך טוב, זה שעכשיו היה לך תאונה, זה לא קשור, כאילו בסדר, זה יכול להיות הרע מזה, אבל גם אם לא תשמור תורה ומצוות יהיה לך הרע מזה, אתה מבין? יש לך דרך הטובה לחיים, נכון, נכון. אני אומר לך לי, שבת, זה כיף לי, אתה מבין? עכשיו, תיקח את זה בהתחלה, אדם שהיה, לא יודע, מעשן, הולך כל שבוע לים והכל, ברגע ראשון יהיה לו קושי להתחיל לשמור שבת. אבל אם הוא ישקיע וייכנס לזה, אנשים לא מוותרים על שבת. נכון, נכון. לא, בגלל זה עדיין יכול להיות מציאות של... נכון, נכון, ודאי. כשהוא לבד על כי התורה זה עדיין טוב לו. נכון. יש לו טרגדיות, אז ברור שזה לא... נכון, אבל אני מאפילו להתמודד עם הטרגדיות, כשיש לך כוח של תורה, כוח של משמעות, אז ודאי שזה עוזר. הרב אומר שכל הצדיקים וכל מי שלומד תורה, כל הצדיקים הם אנשים מאושרים? הוא צריך להיות אדם שמח, כן. לכן דיברנו בראש השנה, נתקצר למי שלא זכה להיות, שביום הראשון דיברנו על זה שהשופר צריך לעורר אותנו, על זה שהשופר זה כמו זעקת התצפיתניות, שאנשים לא הקשיבו, ושצריך להתפלל לקדוש ברוך הוא שאנחנו בעת מלחמה, ולצאת מהקונספציות שלנו, מהתפיסות, להשתפר ולהשתנות. זה היה ביום הראשון, דין הקשיא. ביום השני דיברנו על נקודה נוספת שהיא חשובה מאוד, ואני רוצה לעורר עליה את הדין. שבברכת השופרות אנחנו אמרנו שיש שלושה חלקים. חלק ראשון מדבר על תורה, מעמד הר סיני, חלק האחרון מדבר על קיבוץ הגלויות, ושופר של עתיד לבוא, ובאמצע, הללויה, הללויה בקודשו, הללויה בתקע השופר, זאת אומרת, התקיעות של שמחה. הריעו לה השם כל הארץ, כן? מזמור לתודה, הריעו לה השם כל הארץ, בחרצצות וקוד שופר, הריעו לפני המלך השם. זאת אומרת, תרועה של שמחה. והבאנו מספר של הרב שנדופי, שהוא מביא בשם הגר"א, שהגר"א, כשהיה שומע את השופר, היה שמח מאוד, אורות. ממש באורות. אז אמרתי, למה זה כל כך חשוב לשמוח בשמיעת השופר? אז אפשר להגיד שאתה זוכה לעשות מצווה, אתה שמח. ובאמת ביום השני, כל פעם שהשופר התחיל לתקוע, פשוט מתחתי את ה... ככה, הייתי שמח. זוכים לקיים מצווה. אבל אמרתי שיותר מזה, למה אנשים לא לומדים תורה? למה אנשים לא רוצים לבוא לארץ? הרב שי שליטה, למה אנשים לא לומדים תורה, למה אנשים לא רוצים לבוא לארץ? כי מה הם טוענים?
הם אומרים, אה, זה קשה, קשה לבוא לארץ. ישיבה, בוא אחי, בוא לשבוש, אחי, קשה ללמוד תורה, קשה. אם אנחנו, תופסי התורה ותושבי ארץ ישראל, נהיה שמחים בזה באמת, נהיה שמחים פיצוצים בתורה שלנו, נהיה שמחים מאוד בזה שאנחנו חושבים בארץ, כל היהודים ירצו את זה. אמרתי שיש פה תביעה כלפינו, שאם עדיין לא כל היהודים רוצים ללמוד תורה ורוצים להיות בארץ, כנראה שאנחנו לא מספיק משדרים שמחה בנושא הזה. עכשיו, לשמוח זה גם עבודה, זה לעשות את זה בשלמות, אבל זה גם להבין את גודל הזכות שיש. אני כמעטי, בסופו של דבר, אנשים מה מחפשים? להיות שמחים, להיות מאושרים. אם עדיין לא כולם החליטו לחזור בתשובה, כנראה שאנחנו תופסי התורה לא מספיק עושים את זה עם שמחה. ולכן אני אמרתי, יש תביעה כלפינו שאנחנו צריכים, את הספציפות שלנו לא מספיק לעשות אותם, אלא לעשות אותם מתוך שמחה. אתה גר בארץ ישראל, תשבח את ארץ ישראל. תשמע, אין כמו ארץ ישראל. נכון, היא נקנית ביסורים, אבל אין כמו הארץ הזאת. אם הכל זה הבית שלנו, וזה השמחה שלנו. כי אם אנחנו, ואם אתה תשדר שמחה בתורה שלך, חבר'ה שאתה מכיר בכיתה י"ב שמתלבטים מה לעשות, החליטו ללכת לישיבה. למה? כי תשמע, מי לא רוצה להיות שמח? ואם אנשים לא באים, כנראה שאנחנו לא מספיק שמחים, אנחנו לא מחוברים מספיק, כמו שצריך. כאילו זה כן יעזור, אבל זה לא לגמרי. בסוף יש בחירה לאדם. אני אומר, אם אנחנו רוצים לעזור למגמה, אנחנו צריכים לשמוח בעשיית המצוות שלנו. הרצון גובר על השכל, אבל השכל רוצה טוב, ואם אנחנו נשמח בתורה שלנו, אנשים אחרים ירצו טוב. זה יעזור מאוד. אני חושב שבזה טמון המפתח. לפעמים אתה רואה אנשים שהחליטו לעזוב את התורה. וכשאתה מתבונן ואתה רואה, אתה רואה שאנשים מסביבם אולי קיבלו מצוות, אבל הוא כל הזמן מצוברחים. והקשר שלהם למצוות היה קשר של עול כל הזמן. הדור שלנו דורש תשובה מאהבה, דורש תשובה מחיבור. אז אם הילד רואה שאבא שלו מחובר, אם חברים רואים שאתה מחובר, שאתה שמח, וזה אנשים רוצים להצטרף, אם רואים שכל פעם שיש תפילה, איזה בסה, גם כן, עוד הפעם תפילה, יאללה! סדר יון, הרגו אותנו. אז מי שמי רוצה לבוא? שמה? שבתיכונים, כאילו התלמידים בשיעורי גמרא, תדברים על זה שבאים ללמד מציאות. הוא אומר, אנחנו באים ללמד, כי בית ספר בא ללמד אותך. אז מתוך שלא נשמע, בא לי, אתם גם כאלה, אתם מסתכלים על האסנה, כי זה נקרא. כי זה דבר, הגמרא קשה, ומרגישים שלא מצליחים. באמת יש כאלה מורים, זה נקרא, שלא עוד שלא ברורים, אז מבקשים עליך. אז זה מספיק קצת. אבל בית ספר, בטענה שלו, הוא בא אליך מתוך שלא נשמע, בא נשמע. אבל לא, אתה רוצה להגיד. אז אתה מפסיק עם מודי גמרא? אל תרצה תגיד. מוריי ורבותיי, זה באמת, נכנסנו פה לאחד מהסוגיות הגדולות ביותר. אני חושב שקודם כל המצב משתפר, ושהרמים, קודם כל חשוב להגיד שהרמים, אני חושב שהם מצוינים. ברור שיש פה מתח בין מה שישראל אומר, שאם הכל חופשי חופשי, בזמנו אבא שלי הרבה פעמים טען שצריך את כל מקצועות הקודש
לנתק לגמרי מבגרות. זאת הייתה הטענה שלו. מה הטענה שעומדת כנגד? תשמע, לא יהיה הספק, לא יהיה אידיוט, אתם יודעים, ודאי שהדברים האלה, יש גם בטענה הזאת משהו, אבל ודאי שבסופו של דבר, אם אנחנו רוצים, וכנראה שהתורה היא כל כך חזרה, כי אחרי כל מה שאומרים, תראו כמה אחוזים כן הולכים לישיבות וממשיכים ומתחברים לתורה וכו'. אבל ודאי שהמגמה, אם רוצים להצליח כמה שיותר, חדך לעשות את זה, צריכים לחשוב וחושבים על זה הרבה. אבל ודאי שככל שנער, ילד, יראה את ההורה שלו, יראה את המורה שלו, שכשהוא יושב ולומד, יש לו חיות, יש לו שמחה, ושמה שמדליק לו את העיניים זה עוד חידוש תורה, ועוד דבר, ודאי שהדברים האלה עוברים, וכשהוא רואה אותו בא לקלוט ארבעת המינים, אז הוא כל כולו בהתלהבות, הוא מבין את זה. אבל אם כשהוא בא לקנות ארבעת המינים, הוא אומר, תביא לי כשר לברכה, תן לי את הכי פשוט, אבל כשהוא מחפש רכב, שבועיים מחקרים על הרכב הכי טוב, והחשמלי, והככה, והככה, והככה. אז מה הוא מבין בסוף? שמה חשוב? הרכב. הרכב. ולכן יש ודאי עבודה גדולה, וככל שאנחנו, אני אומר, אני חוזר אלינו, נהיה שמחים בתורה, לא רק נלמד תורה, נהיה שמחים בתורה, נהיה שמחים במצוות, ברור שהדברים האלה הם יקרינו. והנה אחר שידענו, זה נבין מיד חומר המצוות שלנו, בעיקר העבודה אשר בידינו, בכבוד הרב מי שמע, הרב תמם שליטה. כי הנה, אלה הם האמצעים. והנה אחר שידענו זה, נבין מיד חומר המצוות אשר עלינו, בעיקר העבודה אשר בידינו. הנה אלה הם האמצעים המביאים אותנו אל השלמות האמיתית, אשר בלעדם לא יושג בכלל. אולם ידוע כי אין התכלית מגיע אליה מכוח חיבוט כל האמצעים אשר ניצלו באשר שימשו להגיעו. וכפי כוח כל האמצעים ושימושם, כן יהיה התכלית הנולד מהם. כל הדבר שקטן שיבצעה, שימצא באמצעים, יבחן תולדתו, תולדתו בבירור, לתאגי, והגיע הזמן התכלית הנראה ולכיבוץ כולם, כמו שכתבתי וזה ברור. ואתה ודאי ודאי הוא שהדקדוק שידוקדק על עניין המצוות והעבודה מוכרח שיהיה בתכלית, הדקדוק אשר ידקדקו שוקי הזהב והפנינים לאור יוקם, כי תולדתם נולדת בשלמות. השלמות האמיתי והעיקר הנצחי שאין יקר לבר מיליון. אז מה, מי מביא אותנו לשלמות הזאת? זה המצוות. אבל אם רוצים לעשות את זה, צריך לעשות את כל המצוות, את כל התורה. ולכן אם אתה מתחיל לחפף פה, לחפף שם, לעגל פינות, אז כשיגיע הזמן לתכלית, אתה תראה פתאום שאתה לא דבק. אדם אומר לי, תשמע, אני לא מתחבר לגמרא. אתה אומר, מצוין, איזה סדרה ראית אתמול? נו, מה אתה רוצה? אל תחשוב שאתה תוכל להתחבר לגמרי כשאתה משאיר את כל העולם מסביב כעולם רגיל. כי אם, כן, וכל הפרש קטן שימצא באמצעים, כל זיוף באמצעים, במצוות, בדבקות, בטהרה, תיבחן תולדתו בבירור והגיע זמן התכלית. כשתגיע לזמן התכלית, אם אתה חיפפת בכל המסביב, אז זה לא יעבוד. ככל שאדם מדקדק במצוות יותר ובעבודת השם יותר, כמו שידקדקו שוקלי הזהב הפנינים, יאללה, אדם שבגר קופה, הוא בודק את הכל כמו שצריך. אבל כשיש לך הספקים מלימוד, הספקת, לא הספקתי, לא נורא. אז בסדר, אז מבינים מה חשוב ומה לא חשוב, וממילא הדברים נראים בהתאם, כן, נמצאנו למדים, כן, מאיר שלום. לפי מה שרשום פה, כביכול העולם, כביכול האידיאלי, זה העולם החרדי, שהוא הכי כביכול מדקדק ושומר על המצוות, שכאילו עכשיו לא יודע, יש אנשים לבד, וכל מיני, אני נמנע מלדבר על ציבורים, ואני רוצה להגיד את הדבר הבא, שוודאי שאנחנו צריכים לדקדק בעשיית המצוות. מה זה לדקדק בעשיית המצוות? צריך לדעת מה הכוונה לדקדק בעשיית המצוות. עכשיו אני אומר, יש לכל אחד, צריך לדעת ש אין אצל אף אחד את כל האמת, כן? וכל הציבורים בעם ישראל. והחוכמה זה לבוא ולקחת מכל ציבור וציבור את נקודות החוזק. כי יש גם נקודות חולשה, בכל ציבור יש נקודות חולשה, כן? והחוכמה באמת זה לא להסתכל על ציבור כציבור, אלא לראות אני כיהודי אל השמיים, איך אני מדקדק במצוות ברמה הגבוהה ביותר,
אם זה הפרדה, איפה שצריכה הפרדה ואיפה שזה הדבר הנכון לפי הלכה, כמובן שצריך לעשות אותו. אני זוכר בצבא, אני מפקד שאמר לי, טוב, בוא נצא. וכשהייתי מחלקת הקשר, הייתי בהתחלה בטנקים, אחרי זה הביאו אותי למפקדה של המסוים, ואז אמר לי הקצין שלי, בסדר, יוצאים, פיצה וזה, ואין לנו במחלקה גם בנות. אמרתי לו, תקשיב, אני לא... זה... הוא אומר לי, מה, אבל מה הבעיה? יש לי, ככה הוא אמר לי, יש לי משפחה כמוך, והם כן באים וזה, וגם, כן, גם בנים בנות, וזה בסדר, וזה. אמרתי לו, לא, אני לא, אני כמו החרדים. הוא אומר לי, כן, כן, יש לי בנות חרדים, הוא אומר לי, אבל שחור לבן, כזה אמיתי, וזה רציני, זה מבני ברק, וזה, הוא אומר לי, כן, הוא, הם, לא, הם זה, זה. אז אמרתי לו, תשמע, אז מה עכשיו תדע, אני כמו הבן דוד שלך, הוא, עם השחור לבן, תראה, אני בדיוק כמו, כן? זהו, אמרתי לו, יש לי רק הבדל אחד, בני לבנו, שאני, כן, רואה את המדינה כראשית צמיחת גאולתנו, ורואה את השירות בצבא כמצווה גדולה וחשובה. אבל הנה חינמי, לא צריך לקחת, לכן אני לא אוהב לדבר על ציבורים, כי קודם כל, שום פרט לא יוכל להתחבר מאחורי ציבור כשאתה עומד מול בורא עולם. בסוף אתה עומד לבד מול בורא עולם, אתה אומר, אתה שייך לציבור הזה, טוב, תכנס, אתה שייך לציבור הזה, אתה מהחסידות הזאת, זה לא, בסוף כל אדם עומד מול בורא עולם. בוודאי שצריך לדקדק בהלכה, ולעשות הלכה לכתחילה, ולהדר במצוות. מאוד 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 חשוב, העולם הזה של דקדוק במצוות הוא מאוד חשוב ליראת שמיים. צריך לדקדק גם במצוות הצבא, זה גם צריך לדקדק, זה מצווה גדולה וחשובה, כן. מה שובה להגיד פה שבאמת, כאילו, הם הרבה יותר חרדים מהשם, אתה מבין? אנחנו כאילו... אני לא יודע... אני מבין מה דבר שאתה, אתה הסתכל הציבור, אני יכול גם להגיד לך, אני חושב, למה אני לא זה, אני חושב שחלק מחרדיות, כן, זה מה שנקרא, שירות בצבא, שזה חלק מחרדיות. לכן אני אומר, ודאי, בחלק... נכון, לכן אני אומר, אסור להתפס לציבור, וצריך להיות חרד מהקדוש ברוך הוא, בכל המצוות כולם. לכן אומרים, הם זה, אני לא יודע מה כל אחד עושה בביתו, ומה העניין של כל אחד, ואיך כל אחד מתנהל. שהוא סוג של הציבור ידע, הוא מייצג כביכול משהו מהפרט, הוא... לכן אני אומר, אני... כשמשוייך לציבור, הציבור מרים אותך כביכול לאן שאתה רוצה להגיע. כן, אני אומר, אבל יש, אני אומר, יש ערכים, לדוגמה, ש... בתפיסה שלי, כן, אני חושב שהם לא מכוונים לרצון השם. לכן כמו, ולכן אני לא רוצה לקחת ציבור כציבור, כי הנה אתה אומר, הם יותר חרדים, בנקודות מסוימות, לפי ההבנה שלי, אז אנחנו יותר חרדים מהם. כן? לכן אני לא יודע, לכן רק כשנגיע למעלה מהשמיים נדע מי החרדי השלם. צריך להיות חרדי בכל התחומים כולם, צריך להיות חרדי באהבת ישראל, צריך להיות חרדי בקיום מצוות בין אדם לחברו, צריך להיות חרדי בקיום בין אדם למקום. הנה חינמי, אם יש דברים שבדקדוק במצוות, אני, אתה, כל אחד כתור פרט, או אפילו כציבור, אנחנו מחפפים, צריכים לעשות תשובה עליהם ולדקדק בהם, ואם הם יש נקודות שבהם לטעמים, אז הם צריכים להתחזק בהם. זאת אומרת, לא לקחת שום דבר כדבר שלהם. אבל שבציבור שלהם יותר נפוץ לדקדק במצוות מסוימות. נכון, ובציבור שלנו יותר נפוץ לדקדק במצוות אחרות. נכון, אבל... נכון, נכון. אבל המצוות האלה גורמות לנו כאילו להיפתח כאילו קצת, ואז כאילו... ואני אומר, מצד שני... באמת גורם לך פחות לדקדק. אני אומר, אני גם חושב שהתפיסה שלהם גורמת להם פחות ממש לוותר על מצוות, על מצוות מאוד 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 חשובות. לכן אני אומר, רק לא לראות את זה, אני אומר, צריך לראות את זה בשתי הצדדים. צריך לראות את זה בשתי הצדדים. צריך לראות איך אתה נושא בעול עם חברו, ואיך אתה מוסר את הנפש של עם ישראל. זה לא דבר קטן, זה דבר ענק. צריך לראות את זה, וצריך להבין שבנקודה הזאת אנחנו חרדים. כן, אם, כן, לא יודע משום מה, חרדים זה דווקא, כן, מי שמדקדק במצוות מסוימות, אבל יש תרי"ג מצוות, צריך לדקדק בכל המצוות כולם, כן? ואם יש באמת נקודות שבהם אנחנו נפתחים ולא מדקדקים, אנחנו צריכים לדקדק בהם ולעשות בהם תשובה, כן? אבל תמיד יש איזושהי עמדת נחיתות, כאילו הדתיים האמיתיים זה מי שהולך שחור לבן, ואני חצי דתי, זה לא נכון? הדתי האמיתי זה מי שמקיים את כל מצוות השם.
כל אחד, ולכן אני לא רוצה לדבר על ציבורים, שיום חרדים שולחים לצבא, יש גם אנשים חילונים שלא הולכים לצבא, יש הכל, כן? אני אומר, צריך לי, באמת לראות מה רצון השם, ובכל הדברים של רצון השם, באמת להשתדל לעשות אותם בצורה הטובה ביותר. ולא צריך להגיד, טוב, בגלל שאני שייך לציבור שמשקיע בצבא, אז אם חלק מזה זה חפפנות במצוות, אז אני, בגלל שאני הולך בנקודה הזאת, אני הולך בכל הנקודות. צריך לא לקבוע, אני יהודי, אני יהודי ירא שמיים. ולכן צריך לא, ההשתייכות הזאת היא שיאללה, לוקחים את כל החבילה, זה הכל חבילה אחת. לסוף, אז לכן אתה רואה היום שיש גם חרדים שמתגייסים, ואתה רואה שיש דתיים לאומיים שהם מאוד מאוד מחמירים במצוות, ממש, בצורה מדגדגים, לפעמים עוד יותר מחרדים, יש לך כאלה, מה? יש פה כל מיני, אני לא יודע, כל אחד באה, אבל אני אומר, בסוף... אבל כציבור אתה רואה שזה לא. אני אומר, אבל לא סתם, אני לא סתם לוקח את נקודת הצבא, כי באמת אני חושב שזה ערך מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד מאוד בסיסי, כן? ולכן אני מבין, כן? יותר מזה, אני מבין, גם זה יש, זה מחיר ענק. אני מבין שכשלפעמים עומד חילוני מהצד ואומר, אם תורה, אם בשביל להיות דתי צריך לוותר על ללכת לצבא, אז הוא חושש להגיד, טוב, אז אני לא רוצה להיות דתי. כי אם זה מה שזה אומר להיות דתי, אם דתי זה אומר שאני מתנתק מהחיים, אז אני לא רוצה. השאלה אם זה מה שזה אומר דתי. אז נכון, זה באמת, האתגר שלנו הוא מאוד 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 מורכב, כי אנחנו רוצים ללכת על כל הקופה. וכשאתה הולך על כל הקופה, לפעמים יש מי שאומר שאתה מפסיד את כל הקופה. לכן לפעמים זה נראה כאילו שיותר קו, זה שחור לבן, או זה או זה. אבל אני אומר, גם שם יש הפסדים. ההפסד הזה של, הנה עכשיו שאתה רואה מלחמה, לא להיות בחזית, זה, לדעתי, זה הפסד ענק. כאילו, ויותר מזה אני חושב, עכשיו שוב, יש לי הרבה הסברים להסביר למה הם עושים את זה וממה הם חוששים, כמו שאתם מבינים את כל הדברים האלה. אבל אני חושב שאם באמת היינו מצליחים לתת דגם, כן, של גם שלמות במצוות האלה וגם שלמות במצוות האלה, ולראות שזה לא סותר את החיים ולתת את זה עם בלי התבלבלות של כל העולם המערבי, וטוב, אז אם אני את זה, אז אני צריך גם... מה? אבל אם זה אפשר להם על כל הקופה. אתה לא יכול שלא יהיו כאלה שנופלים. לא, בכל מקום יש, כן. אני לא מסכים שזה הרוב, אבל זה שהם מציגים את זה בתור. אני לא יודע, זהו, לכן אני אגיד לכם, הציבורים הם כל כך... נכון, לכן אני לא אוהב לדבר על ציבורים, כי זה כל כך... אבל הבנת את הרעיון, כן? כן. אבל השאלה אם זה אפשרי ללכת כל הקופה. אפשר, ודאי שאפשר, אם הקדוש ברוך הוא דורש אתם איתנו, ודאי שזה אפשרי. זה קשה, אבל זה עם ישראל, זה המגמה של עם ישראל, זה ממלכת כהנים וגוי קדושים. צריך להבין שהמחלוקת היא הרבה יותר יסודית ופנימית. אבל זה בעזרת השם שיעורי כוזר לתחילת זמן חורף. אבל זה פה שאלה כמה... ודאי, כמה התכלית היא כללית או כמה התכלית היא פרטית, מה המטרה, אם המטרה זה אומה שעובדת השם, או סתם שאני אעשה מצוות וידקדק במצוות כמה שיותר. כן? אם יש לי מטרה של אומה ופוליטיקה שעוסקת בה, שקורית בשם השם, זה הרבה יותר מורכב. תראה, בסופו של דבר, תיקח את הפוליטיקאים שלהם יושבים בכנסת, עם עמך בית ישראל. ממש, יושבים, למה? יש שם גם חילונים, גם חילוניות והכל, כי הם מבינים שצריכים לדאוג, לתקציבים, לדברים, לעניינים. צריך לדעת שאם אנחנו רוצים להיות אומה שיודעת את השם... לא עובדים להגיד שהם עובדים השם. נכון, אז גם אנחנו צריכים לא לפחד להגיד שאנחנו עובדי השם. יש איזו אווירה כזאת שכאילו המפלגות של הציונות הדתית כן ממשים. אני לא יודע, אני נהייתי היום, יש כאלה וכאלה, אני אומר... חברים, הם מנסים להתחבר, הם לא מנסים להתחבר אף אחד, אומרים זה אנחנו. אני לא יודע, אני אומר, הכי חשוב זה לא לדבר על ציבורים, אלא זה שכל אחד ישתדל בעצמו לעמוד מול בורא עולם ולהשתדל להיות חזק בכל התחומים. אז זה קשה, בסדר, אנחנו בא בשביל להתמודד. זה בסוף, זה האירוע. כי הוא, טוב, נעמוד כאן לכאורה. חזקים וברוכים, רציתי לסיים את הפרק, אבל בסדר. בסדר.